אני ככה אתן ככה הקדמה קצרה. צמחי מרפא ממש אפשר להיעזר בהם בכל מה שקשור לפוריות הגבר, בכלל הרבה נושאים אפשר להיעזר בצמחי מרפא. צמחי מרפא או עשבי מרפא, כן, מכינים רכיבים פעילים למגוון בעיות רפואיות. איך זה התפתח בעשרות שנים האחרונות, תרבויות שונות בהתאם לאזורי גידול. היה צמחים שגדלו ושהשתמשו בהם, יש צמחים סינים, צמחים שבאים מיבשת אמריקה, מיבשת אירופה, צמחים ארץ ישראלים, ובעצם עם השנים התחילו לחקור כל צמח שהיו מיוחסות לו פעילויות שונות במסורות השונות. למשל, תכף נדבר על צמחים שדווקא משפיעים על פוריות הגבר. אז ככה התחילו לראות, ובמחקרים ראו שבאמת הרבה פעמים מה שמיוחס באופן מסורתי לאותו צמח, גם ניתן לו אישור מחקרי. הצורות השונות של לקיחת הצמחי מרפא זה טינקטורות, מה שנקרא משרה אלכוהולי. למשל דוגמה טובה למשרה אלכוהולי שנמכר ברשתות, זה הפרוטק, זה בעצם מספר צמחים לחיזוק חיסוני, זה מיצוי אלכוהולי. יש טבליות, כמוסות, כמובן חליטות בצורה הכי פשוטה, כוס תה, שלוקחים איזשהו צמח, חולטים, שמים במים רותחים או מרתיחים בסיר ושותים. אז ככה כמה דוגמאות לצמחים: ג'ינגסנג בוריאני, ליפידיום מייני, הוא מחזק כללי, מחזק מערכת רבייה, מעלה ספירת זרע, עוזר במצבים של היפוטנציה, מה שנקרא קושי בזקפה. ככה אני נותן לכם ככה מספר צמחים שתכירו. אני גם, אחד הדברים שדחף אותי לעשות את הוובינר הזה, זה שמכר אחד לפני כמה שבועות הראה לי כמוסה פלאית של איזה שהוא משהו טבעי שהוא עוזר לפוריות, ושממש מגניב והכל, אבל מוכרו את זה ב-700 שקל, משהו כזה. אני הסתכלתי על הרכיבים, וזה בעצם רכיבים, הכילו שם דברים שכמו דיברנו עליהם, אבץ, ועוד כמה צמחים שאני מזכיר פה, כמו הג'ינסנג, ועוד כמה דברים אני כבר לא זוכר. פשוט כאב לי לראות שדברים פשוטים, גם אנשים קונים את הכמוסות האלה שלא תמיד צמחי מרפא מתאימים לאנשים בהתאם לבעיה שלהם. זה היופי בצמחי מרפא. אם למשל יהיה בן אדם עם קצת סוכר, בעיית פוריות ומתח נפשי ירוד, אז אני אקח צמחים שיתאימו בהתאם לאותו מצב של הבן אדם, ולאו דווקא אני אקח איזה צמח ואגיד באופן כללי זה עוזר לפוריות, אז הנה כך. לא, צריך להתאים את הפורמולת צמחים, זה הצורה הכי טובה, להתאים אותה לבן אדם. זה מה כשבן אדם בא להרבליסט או לנטורופט, מתאימים לו את פורמולת הצמחים שלכאורה הכי מתאימה לו. אז זה עוד צמח שגדל בארץ, גם דווקא זה הוויטניה משקרת, מעורר חשק, בכלל מחזקת, מזינה מערכת עצבים, מעולה לזיכרון, מערכת חיסון, זה בכלל למערכת חיסון, למניעה, זה צמח מדהים. אני משתמש ביתו הרבה למטופלים באופן כללי, כי הוא צמח שעוזר להרבה מערכות בגוף, עוזר גם באיזון בלוטת התריס, למי שיש תת פעילות, שזה משפיע גם על הפוריות, אז תת פעילות של בלוטת התריס גם משפיע על זה, הוויטניה משפיעה על זה. ג'ינסנג קוריאני, יש כמה סוגי ג'ינסנג, אז ג'ינסנג קוריאני, הפנק ג'ינסנג, מעורר, מעלה, כן, אנשים שככה קצת רדומים והכל, אז הצמח הזה עוזר להם ככה להתחזק ולהיות יותר ערניים, מעלה ספירת זרע, עוזר בהורדת רמות סוכר, מצבים של תת פעילות בתת התריס עוד פעם, ככה צמח מאוד מאוד טוב. בכלל גם הג'ינסנג הוא מחזק, הוא טוב להרבה מערכות, זה ככה צמחים מרכזיים בכל נושא של חיזוק הבן אדם, וגם חיזוק מערכת הרבייה הגברית, שככה כדאי להכיר. עוד צמח, אפידיום גרנדיפלורום, מעלה ספירת זרע, מרחיב כלי דם, כל נושא של זקפה, אז צריך הרחבה של כלי דם, מזרים דם, מצבים של שפיכה מוקדמת, הוא עוזר מאוד לנושא הזה. בכלל נתתי ככה כמה מילים על כל צמח כדי שתבינו ותיחשפו לעולם המדהים הזה של צמחי מרפא, וככה באמת נתתי
כמה כותרות של צמחים, נתתי אולי 6-7 צמחים פה, אבל יש עוד הרבה מה ליהנות ולקרוא על הצמחים האלה. אפשר לקרוא עליהם גם בעברית באינטרנט, פשוט לכתוב את הצמחים האלה, כמובן אפשר גם למצוא לחומר באנגלית, אבל גם בעברית יש היום. כתב מצוי, טריבולוס טרטריס, עוזר בלחץ דם, כן, מסייע בהורדת לחץ דם, הוא מעורר ומשפר נושא של ספירת זרע. טורנריה דיפוזה, מה שנקרא דמיאנה, מעורר חשק, מדמה פעילות של טסטוסטרון, כן, מי שחסר, לאנשים שחסר קצת הורמון גברי, אז הוא עוזר לרמות של הטסטוסטרון, מחזק את מערכת העצבים, כן, כל נושא, מה שקשור למצב מנטלי, שבן אדם ככה קצת מדוכתך וכבוי, הצמחים האלה מאוד עוזרים וטובים, שמתמחות במכירת צמחי מרפא. אגב, יש חברות שונות שאפשר למצוא אותם, שגם אפשר להתייעץ איתם, והן עוזרות לבנות פורמולת צמחים בהתאם לבעיה. אבל יש גם דברים שבבית יכולים ככה לסייע קצת לנושא. זנגביל טרי, בגלל שהוא מגביר זרימת דם, אז מצבים של קושי בקישוי האיבר, זקפה, אז זרימת הדם, הזנגביל יגביר את זרימת הדם וככה יסייע קצת לנושא. שום ידוע בכלל כעוזר, כמעורר את כל נושא הפוריות, אבל בלי קשר עוזר בהורדת רמות סוכר ושומנים, וכך גם עוזר באופן עקיף, שלא יהיה הצטברות בכלי הדם, שיהיה זרימה טובה. הוא גם מחמם, גם הזנגביל מחמם, אז ככה כל נושא של זרימת דם טובה. מרתח עלי זית, עוזר באופן עקיף, בגלל שגם שוב פעם עוזר בהורדת שומנים מהדם, גם עוזר בהורדת לחץ דם. אז ככה זה דברים שפשוט לוקחים חופן עלי זית, זה טוב גם לווירוסים, זה טוב גם לעוד כל מיני דברים. אפשר להרתיח בסיר מים רבע שעה, לסנן, לשתות לפי הטעם, אפשר לו, זה הופך להיות כמו תמצית. הרתחנו חופן של עלי זית, נוצרה תמצית בסיר, יוצקים קצת לתוך ספל של מים רותחים ושותים. זה פשוט בעצם כמו תמצית, מי שרגיל להכין ביום שישי תמצית לשבת, זה דבר שיכול להיות טוב. לשלב האחרון, בעצם קצת ריחוניות ומצב נפש. תראו, כל נושא של פוריות, בכלל פוריות הגבר, הוא נושא שנוגע לשורש החיים של האדם. ההמשך שלו ויסוד החיים שלו קשורים לזה. ובאופן כללי, כן, האנשים שקצת יש להם בעיה בנושא הזה, זה מאוד מאוד ככה פוגע במהות חייהם. רגע, זה משהו שאנשים חושבים שמשהו דפוק אצלם או משהו כזה, אז זה דבר שהוא קורה, וצריך להתייחס אליו בהתאם, בלי יותר מדי עכשיו להיכנס לפאניקה או לדיכאון, לדכדוך, כמו כל דבר שקורה לנו בחיים, להתייחס לזה בצורה של משהו שיבנה אותי, ממנו אני אצמח לדברים יותר טובים. כל נושא של קיום העולם וחיבור בין נשמה לגוף, מתרכזים באיברי הרבייה כמובן, בגלל כל הקשר העתידי שאנשים מורידים נשמות לעולם, כן, כמה שזה נשמע קיצ'י ורוחני, אבל בסופו של דבר לתת קצת בעולם שהפכו את הנושא הזה למשהו כל כך טכני וכל כך אולי גס, לחזור לנקודה הטבעית הרוחנית גם של הנושא הזה, ולראות בו דבר שהוא בעצם מביא חיים לעולם, ולהתייחס אליו בכבוד ובעדינות הראויה. כשיש בעיה בתחום, כמובן חשוב להירגע, לתת לגוף לחזור לעצמו בנחת, אולי קצת להוריד לחץ מהעבודה, להוריד מתחים, להבין שיש מה לעשות עם הנושא הזה, וזה לא תמיד זה גזירה משמיים. אז אם נצטרך, אם בן אדם צריך לעשות שינוי בנושא תזונה, אז לעשות שינוי בהרגלי חיים, אז לעשות, ולאט לאט, בדרך כלל כשתופסים בעיה, כשהיא בהתחלה שלה,
וזה קשור לאו דווקא לנושא פוריות הגבר, אלא בכל נושא אפשר הרבה פעמים לחזור עם הגלגל אחורה, כן, אנשים, רק השבוע דיברתי עם מישהו שמתחיל לו בעיות של סוכר, אז אמרתי לו, עכשיו תעשה את השינוי, אל תחכה שהמצב יהיה גרוע יותר. אז כמובן, מעבר לעזרה הטכנית מרופא, חשוב גם להתחבר, שבן אדם יתחבר חזרה לעצמו, למהות, למטרות החיים, כן, לחיבור לאלוקות, לרוחניות, כל אחד נותן את השם לרוחניות בהתאם למה שהוא מתחבר. אני באופן אישי שומר תורה ומצוות, ואני מתחבר מה שנקרא לאלוקות, לא מה שנקרא, מבחינתי זה החיים שלי. ביהדות הנושא הזה מצד אחד יכול להביא נזק גדול, מי שמכיר קצת את הנושא מצד היהדות, מצד שני זה מה שמוביל את המשך קיום הדורות הלאה, וראוי להתייחס לכך, לחשוב על זה, לתת לזה מחשבה, מעבר לנטייה רווחת לפעמים כאל פעולה טכנית בלבד, שכל נושא הרבייה והפוריות, זה משהו שיש בו הרבה חיבור בין עולם הרוח והחומר, זה דבר די מופלא ומדהים של הורדת חיים לעולם. אוקיי, אז אני אתייחס